המטרה הייתה הצלת חיים. זה הסיבה שיצאנו, זה הסיבה שהתארגנו, זה סוג של עצם קיומנו, כיחידת חילוץ וכצבא הגנה לישראל. הרגשתי שהמשלחת הייתה יותר משמעותית מאשר ציפיתי. התמיכה והחום והכרת תודה שקיבלנו שם הייתה מאוד מאוד גדולה. היה לנו איזשהו חילוץ ביום הראשון, וברגע שירדנו מהאתר, פתחנו ברחוב, ורחוב שלם עומד על הרגליים ומוחא כפיים ותשבוכות וצעקות. אחד הרגעים היותר ספורים לי, מבחינת איך מקבלים אותנו. האומה המקסיקנית מאוד חזקה, היא מאוד חמה, מאוד תומכת. אנשים שם ברחובות יצאו לחלץ לדעת עצמם, שמו קסדה, קחו איזשהו כלים, כפפות, והגיעו לעזור לנו וחילצו איתנו. באמת, אומה מדהימה. אני חושב שהצלחנו להביא למקסיקו איזושהי תחושה של חיבור, של ביחד, של עזרה. החיבור עם העם המקסיקני היה מאוד מאוד טוב. וגם בהגעה שלנו לאתרים הרגשנו את זה, גם בשיח עם אנשים ביום יום. העם המקסיקני, תודה, גרסיאס, על האירוח, על התמיכה, על המילה הטובה, על כל דבר. היה לכבוד בשבילי להיות ולעזור לעם שלכם בשעת צרה. נפלה בזכותי ההזדמנות לקחת חלק במשלחת הזאת. זה כבוד גדול.